אדם שיש לו ניסיונות, יש לו קשיים אצל בורא עולם, הוא אדם ענק, השם בחר בו. אם את מרגישה חשכות, למה לי מתעכב הזיווג שלי? למה כבוד הרב? 3 שנים אני מתחזקת. למה? אני קוראת תהילים כל שבת, קוראת את כל הסגולות שבעולם. כל השבוע אני הולכת, מתפללת מנחה, ערבית, שחית, גידלתי זקן, מה לא? למה אין לי שידוך? למה אין לי את הזיווג שלי? איפה הוא? אומר בורא עולם, אני רוצה לזכות אותך, למרק אותך. את מי שהשם אוהב, הוא נותן לו ניסיונות. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, רוצה לזכות אותו, נותן לו קשיים. ככה הוא עשה לדוד המלך, ככה הוא עשה לאברהם אבינו. אבל ככל שהאדם מראה את הרצונות שהם כיסופים ואת הרצונות שלו יותר לקדוש ברוך הוא בעולם, אני לא איפול, אני אמשיך. אמר לי בן אדם שבוע שעבר, הרב תקשיב, אני עובר כל כך ניסיונות, מעולם לא אמרתי את זה לאיש, אני חייב להגיד לך את זה, אני מפחד להגיד את זה, הוא אמר לי, שמו מה זה לא יאמן. אמר לי, אני עובר כל כך קשיים מאז שחזרתי בתשובה, ואני מרגיש בראש שביום שאני עוזב את בורא עולם החיים שלי יהיו דבש. ככה בן אדם אמר לי, אני יודע שביום שאני עוזב את הקדוש ברוך הוא, גם הניסיונות יעזבו אותי. אמרתי לו, מה אתה חושב, זה טוב או לא טוב? אתם יודעים שאצל בורא עולם, איפה שיש לכם חושך בחיים, תזכרו את זה חבר'ה. זו תורה שלמה של רבי נחמן ברסלב, על מה שאני אומר לכם עכשיו. והעם עמדו מרחוק, ככה נאמר במתן תורה, והעם עמדו מרחוק. ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים. לאן משה ניגש? אל הערפל. אומר רבי נחמן, העם שאין להם דעת, הם ברחו כשהם ראו חושך. משה מה עשה כשהוא ראה חושך? ניגש אל הערפל. מי נמצא בערפל בחושך? שם האלוקים. אתה רואה את הקושי שלך בחיים? את הניסיונות שלך בחיים? שם בורא עולם נמצא. לכן חבר'ה, אני אומר לכם, כל רגע שאתם על הרגליים, כל רגע שאתם על הרגליים, אל תפסיקו לרוץ. מה שאת יכולה לקיים היום, אל תשאירי למחר. תעשי את זה היום. אתה על הרגליים חזק, אתה בריא, את בריאה, תמסרי נפש. יש ניסיונות, יש קשיים. אבל אחי, לכולם יש קשיים. תעמוד, תגיד לבורא עולם, ריבונו של עולם, תודה רבה על כל מה שאתה נותן לי. הרבה אנשים מתלוננים. מעט מאוד אנשים אומרים תודה. כמה כבר אומרים, כמה אנשים אתם מכירים שאומרים לך, תשמע, בורא עולם, תודה רבה לבורא עולם, זהו, לא רוצה כלום מבורא עולם. כולם, מה יש להם? טענות, למה אין לי, למה קשה לי, למה פרנסה, למה השידוך, למה קשה להתחזק פה, למה אני גר פה, למה יש לי כאלה שכנים, למה הבוס שלי עושה ככה, למה, למה, למה? תעצור רגע, אחי. תהיה מאלה שיודעים להודות. תהיה מאלה שיודעים להגיד תודה לאבא שבשמיים, על זה שאתה על שתי רגליים, אחי. ואת רואה בשתי עיניים, ואת מגיעה לשיעור תורה בדור האחרון, שהשם יתברך זיכה אותך בדבר עצום.